Good morning, everybody, and welcome. I am Alon Fries. I am an Azure MVP for 15 years, actually, and the regional director. And with me, Gil Fink. Good morning, everybody. Excited to be here. As Alon said, I'm also an MVP for development technologies for 11 years already, and who's counting? And we want to thank you for coming and joining us in this new conference that we created as a community, for the community. And everybody here is volunteering and helping to do this great thing. So without any further notice or anything else, I want to welcome to the stage Moaid. Moaid is a senior consultant working for Code Value. And Moaid, the stage is yours. Okay, תודה. שלום. אז לפני קצת יותר משבועיים, ב-10 בנובמבר, הושקעה גרסה חדשה של .NET 5. עם כל החידושים המגניבים שהגיעה בגרסה החדשה, יש גם את C-Sharp 9, עם המון המון פיצ'רים ממש מגניבים. לפני שנצטול לכל הפיצ'רים של C-Sharp 9, אני רוצה טיפה לדבר על טרנד שכבר רואים שהוא מגיע עם C-Sharp. וזה בעצם הוספה של המון פיצ'רים, שחלקם לכתוב קוד בצורה שיותר expression based ולעומת statements, וגם פיצ'רים שהם יותר functional programming oriented. יש פה את כל הרשימה של הפיצ'רים מהסוג הזה שהתווספו מאז C-Sharp 6, ואפשר לראות שיש פה לא מעט פיצ'רים כאלה. עכשיו, אם נסתכל על כל הפיצ'רים שיש ב-C-Sharp 9, אז אפשר לראות שארבעה מהם הם מהסוג הזה, זאת אומרת הם expression based והם oriented ל-functional programming. ואם אנחנו נרצה לדבר על סיווג של פיצ'רים יותר גדולים, יותר קטנים, אז מכל הפיצ'רים שיש פה, יש ארבעה פיצ'רים שהם יחסית גדולים עם המון המון בשר, ופיצ'רים שהם טיפה יותר קטנים, אבל אני כן חושב שכן נשתמש בהם ביום יום, או שנרגיש בהם ביום יום, אם זה כי אנחנו משתמשים בהם ישירות, או כי אנחנו צריכים ספרייה, שבה יש טיפוסים שמשתמשים בפיצ'רים האלה. ועל זה אנחנו נדבר, אני אדבר על כל הפיצ'רים החדשים והמגניבים של C-Sharp 9. אז, קוראים לי מואעד, אני ארכיטקט וקוד ג'די בקוד ואליו, אני עובד עם C-Sharp על בסיס יומי כבר יותר מעשור, אני דוגל בסופטוור קראפטמנשיפ, אני מאוד אוהב קלין קוד, ואני גם קו-פאונדר של מיטאפ בשם קוד דייג'סט, שמדבר על תוכנה ומדעי המחשב. אז, לפני שנצלול לקוד ונראה את כל הפיצ'רים החדשים שהתווספו ב-C-Sharp 9, אנחנו צריכים קצת לדבר על מה אנחנו צריכים בשביל להריץ את הפיצ'רים האלה. אז קודם כל צריכים את .NET 5, ואז צריכים איזשהו אדיטור. אז אפשר להשתמש עם Visual Studio 2019, אפשר, או צריך בעצם החל מגרסה 16.8.0, אבל אפשר גם להשתמש באדיטורים אחרים. למשל, בשביל רוב הדמויים אני משתמש בלינקפד, אבל אתם מוזמנים כאילו להשתמש במה שאתם רוצים ובאיזה ID שאתם רוצים, אפילו תהיה גם תמיכה בריידר של JetBrains. אז הבה נדבר ונצלול כבר לפיצ'רים. הפיצ'ר הראשון שאני רוצה לדבר עליו נקרא init properties. הבה נסתכל על הדוגמה הבאה. יש לי פה איזשהו מחלקה בשם person עם שני שדות, first name ו-last name, properties, get וset, ואני יכול לבצע מופע חדש של person ולהשתמש בסינטקס של object initializer בשביל לסמן פה את את הערכים של הפרופרטיז שיש לי. אממה, מכיוון שבפרופרטיז הם get וset, זה אומר שאני יכול לבצע שינוי לערכים אחרי שאני יוצר את המופע. עכשיו, בהמון מקרים, במידה ויש לי DTOים, זה יכול להיות טוב מספיק, אבל במקרים מיוחדים, אני כן ארצה שפרסון יהיה immutable, זאת אומרת שאני לא אוכל לערוך בו שינויים, אחרי שכבר יצרתי אותו. זה שימושי במקרים שאני עובד עם functional programming, או אפילו במקרים שאני עובד עם multi-threading, כי אם האובייקט הוא immutable ואי אפשר לערוך בו side effects, אז
אני גם לא צריך להשתמש בלוקים בשביל להגן עליו, בעצם לא היה לי שם race condition, ולכן הייתי צריך לכתוב ב-C# קוד שדומה בצורה הזו. הפרופרטיזם כבר אין להם set, הם read only, ואני צריך לשלוח את הערכים שלהם בקונסטרקטור. אז זה עבוד, יש לי פה person שהוא immutable, בדיוק עם אותם השדות שלי בעבר, אבל בצורה הזו אני ויתרתי על הסינטקס של ה-object initializer. עכשיו במקרה הזה זה טוב מספיק, אבל יכול להיות שיש לי עוד ועוד שדות, או כמה מסות של הקונסטרקטור, ואז זה יהפוך להיות לפחות קרי, אז אני מוותר פה על הקריאות לעומת על ה-immutability. אז ב-C#9 התווסף פיצ'ר חדש, ובעצם זה נקרא init properties. אז בנוסף לגט שיש לי, אני יכול במקום הסט, או לסמן את הסט, עם init. ברגע שאני עושה את זה, זה אומר שה-properties שיש לי, אני אוכל להציב בהם ערכים רק בהתחול. עכשיו, מה זה התחול? אז או בקונסטרקטור, או ב-object initializer. זאת אומרת, הקומפיילר כבר יודע לזהות שאת הפרופרטיז האלה, אני צריך לשים בהם ערך, או בקונסטרקטור או מה שבתחול בסינטקס הזה, ואם אני אנסה אחר כך לבצע שונים על, על אחת הפרופרטיז שמודרים כאינית, הקומפיילר ימנע ממני לבצע את הדברים האלה. אז בצורה הזו אני מצד אחד קיבלתי את ה-immutability שמאוד רציתי, ובצד שני אני השארתי את הקריאות של הקוד כפי שהייתה לי בהתחלה. אז זה פיצ'ר שאני ממש ממש מחבב שהתבסף ב-C#9. הפיצ'ר הבא, או בשביל לדבר עליו, אני רוצה להמחיש לכם סנריו, משהו שכבר ראינו מה שעכשיו. אנחנו נמשיך עם אותה דוגמה. יש לי פה את person, גם עם first name ו-last name, וגם עם ה-init setters שיש לי. עכשיו, זה immutable, וזה טוב, וזה סבבה, אבל יכול להיות שאני רוצה להשתמש בו כאילו ב-person, כ-key dictionary, או שאני רוצה לבצע equality עם personים אחרים, אז אני אצטרך לממש גם את equals ואת get hash code. ויכול להיות שאני רוצה גם להדפיס את הערכים שלו בצורה קלה או נוחה עם בלוגים, אז אני ארצה גם את 2-string. ואם כבר עשיתי את זה, אז יאללה, שגם הוא יהיה equatable של person, ואז אני גם אצהיר במפורש שאני רוצה, שהוא יכול לבצע equals עם personים. ואם הגעתי עד הלום, אז נוסיף גם אופרטור אוברלודינג, כי אני רוצה לבצע את ההשוואה עם עוד personים, אבל עם equal, עם שווה שווה, במקום לקרוא תמיד ל-equals, ואם כבר, אז גם נוסיף value tuple deconstruction, כך שאני אוכל לקחת את person, מה שיש לי פה, ולפרק אותו לגורמים אחרים. זה פיצ'ר שכבר קיים ב-C# מ-C# 7, אני חושב, שאם אני חוטף פה deconstruct, אז אני יכול, לפי הפרמטרים שיש לי פה ב-out, אני יכול לקחת אובייקט ולפרק אותו. אז הקוד הזה יעבוד, אבל כפי שאתם רואים, אני צריך לכתוב פה המון המון קוד, בשביל להגיע לזה, ואם יש לי יותר טיפוסים... מועד, סליחה כן. שאני קוטע, אבל יש שאלה מהקהל, האם זה גם נתמך שעושים דיסטריליזינג וג'ייסון? איזה פיצ'ר? מה שאתה מדבר עכשיו. האינית? כן. אוקיי, אז האינית פרופרטיז זה עדיין נתמך, כי מה שקורה מאחורי הקלעים, זה שאם עובדים ברפלקשן, עדיין יהיה אפשר להציב ערכים בתוך הפרופרטיז האלה. ההגנה היא רק ברמה של הקומפיילר, אז שוב, אם עושים קסמים עם רפלקשן, זה עדיין יעבוד. זה עדיין לשאלה? טוב, וברשותכם. סבבה, אז נמשיך. אז כפי שאמרתי, בשביל להוסיף את כל הדברים האלה, זה דורש המון קוד, ואם אני רוצה ליצור עוד אובייקטים כמו person, אני צריך לכתוב עוד ועוד קוד מאוד דומה, ולכן ב-C# הציעו את הסינטקס חדש, פיצ'ר חדש ב-C#9, שנקרא record. מה שקורה פה זה שבמקום לכתוב פה class או struct, אני יכול לרשום פה record, ומאחורי הקלעים הקומפיילר יעשה את כל העבודה. עכשיו שימו לב שב-C#, גם ב-C#9, עדיין יש לי רק קלאס ורק סטרקט, זאת אומרת אין לי סוג חדש של אובייקטים,
אבל מה שקורה שברגע שאני רושם פה רקורד, אז הקומפיילר מאחורי הקלעים יוצר לי קלאס עם כל הממברים שרציתי. ואם נרצה לראות את זה בדי קומפיילר, עדיף שאפשר לבדוק פה. אם אני נלך לפרסן, אז אני אוכל לראות שפרסן הוא קלאס, והוא מכיל את כל הפונקציות והמשתנים שהגדרתי, בנוסף לעוד כמה. קלון ועוד כל מיני דברים שיעזור לו במימושים שלו. אז אני מקבל את זה בחינם, כאילו בסינטקס מאוד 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 קצר, אני קיבלתי או חסכתי לעצמי המון קוד. עכשיו כמובן שעדיין אפשר להשתמש ב-inheritance, אז רקורד יכול לעשות ירושה מרקורד אחר, ויכול גם להוסיף עוד properties, ואני יכול לעשות override, אז אני יודע שלכל רקורד יש לו פונקציה בשם print members, שמקבל את string builder, או משתמשים במימוש של two string, בשביל לשרשר את האיברים של כל רקורד, בשביל ה-two string שלו. אני אראה לכם דוגמה, אז פה ב-inheritance למשל, בדוגמה שבעברה, אם אני אריץ, אפשר לראות שקיבלתי two string בחינם, זאת אומרת המימוש של רקורד, okay, הוא ידע ליצור לי את ה-two stringים שיש לי פה. אבל בפרוגרמינג לנגוויג' יש לי פה מערך, ואם אני רוצה להדפיס פה את כל האיברים, לא רק את הטיפוס של האובייקט, אז בפרינט ממברס אני יכול לעשות אותו override ולכתוב מה שאני רוצה, ואם עכשיו אני אריץ, אני אקבל פה את כל הרשימה של השפות שהגדרתי לי פה. Okay? אני אפילו יכול לדרוס גם את two string, שלא תשתמש בפרינט ממברס, אך שימו לב שברגע שאני עושה את זה, זה לא נדרס גם בדבלופר, אלא רק בפרסן. זאת אומרת, בכל פעם שאני רושם פה רקורד, אז הקומפיילר מאחורי הקלעים עושה לי override, או סוג של override לכל הפונקציות האלה, ואם אני רוצה לדרוס אותה גם בדבלופר, אני צריך להעתיק את ה-toString גם לדבלופר. Okay? זה יכול להיות חשוב, אז שימו לב לזה. אבל בוא נדבר רגע על עוד משהו, אז כאילו, כל זה ממש מגניב, אבל עכשיו בשביל לבצע, אם אני כן רוצה לעבוד נניח במוד הזה, לקרוא לקונסטרקטור ולהעביר ערכים בקונסטרקטור ולא רק באובייקט אינישיאלייזר, אז אני צריך בעצמי להגדיר את הקונסטרקטור. עכשיו, זה יכול להיות טוב מספיק, אבל רקורד בא לעזור לי צעד אחד יותר קדימה, ויש פיצ'ר עם רקורד שנקרא positional properties. מה שאני יכול לעשות, אני יכול להגדיר עם סינטקס חדש, משהו שקוראים לו primary constructor. זה בסך הכל אומר שיש לי constructor, שהוא הקונסטרקטור הראשי, ואני יכול כבר בהגדרה של הטיפוס, לא רק להגדיר את הקונסטרקטור, אלא גם להגדיר את ה-properties, לא את הפילדים, את ה-properties שאני רוצה שיהיו לי בפרסון. אז ברגע שאני עושה את זה, שימו לב, זה השורה האחת, כל מה שחייב לכתוב בשביל שאוכל ליצור person חדש, עם שני properties, בשם first name ו-last name, אוקיי? וכמובן שאני עדיין יכול לרשת, ואני עדיין יכול ליצור קונסטרקטור אחר, ואם אני רוצה, אני יכול בנוסף לפרימרי קונסטרקטור, להוסיף עוד members, או להוסיף עוד קונסטרקטורים, הכל בשליטה שלי, רק שימו לב, שבמידה ואני מגדיר פה primary קונסטרקטור, ואין לי פה עוד קונסטרקטורים, זה אומר שאני חייב תמיד לציין את הערכים האלה כבר לפרסן. אז דיברנו עכשיו על יצירה של אובייקטים שהם אימיוטבול, בכל מיני דרכים, עם רקורדס, אבל מה קורה אם אני רוצה לבצע העתקות? אני רוצה לבצע שינויים או איזשהו קלון על אובייקט שהוא מסוג רקורד, אוקיי, אז איך אני עושה את זה? אם אני צריך לעשות את זה באופן ידני, ובכן לא ממש, אז הלכו בסיסר צעד אחד יותר קדימה, והוסיפו סינטקס שנקרא with, זאת אומרת אם יש לי, אם יש לי אובייקט, אוקיי, מסוג רקורד, אני יכול להשתמש ב-with, ואחרי ה-with לציין את כל השינויים שאני רוצה לבצע. ברגע שאני עושה את זה, המשמעות של זה הוא שהקומפיילר לוקח את person, כמו שהיה לי פה, יוצר מופע חדש, ועורך בו את כל השינויים שאני מציין בתוך הסוגריים. למשל, במקרה הזה אני משנה את הערך של first name ממועייד לחנין, ובמקרה הזה, שאני לא מציין פה שום דבר,
הקומפיילר יוצר לי העתק, בלי אף שינוי, אבל העתק של person. זה קורה אגב מאחורי הקלעים בעזרת כל מיני דברים שיש פה, למשל בעזרת הפונקציה clone, שאני אגב לא יכול לקרוא לה, היא נוצרה על ידי הרקורד, על ידי הקומפיילר באופן אוטומטי, וגם ה-copy constructor שby default הוא protected, אלא אם אני יוצר אותו בעצמי. אז בצורה הזו אני יכול לעבוד עם אובייקטים שהם immutable בצורה מאוד מאוד נוחה, ואגב למי שרגיל לעבוד עם רוזלין, עם הקומפיילר, אז הוא בטח מכיר את השיטת עבודה הזו, רק ששם אין להם את ה-with עדיין, יש להם פונקציה בשם with, שעושה בדיוק את אותו הדבר, פשוט באופן ידני, כי כאשר הם פיתחו אותו, הפיצ'ר הזה עוד לא היה קיים. אז זה הפיצ'ר, זה ממש נחמד. הפיצ'ר הבא שאני רוצה לדבר עליו, שהוא גם די גדול ומשמעותי, נקרא, או הוא בעצם מתעסק בפאטרן מאצ'ינג. אז הבה נסתכל על מה לנו עד כה בפאטרן מאצ'ינג. בגרסות מאוד ישנות של, או, בכל גרסות של C-Sharp, מלפני המון המון זמן, לדעתי אפילו מ-C-Sharp 1 או 2 לפחות, אפשר להשתמש בסינטקס הזה בשביל לבדוק האם אובייקט מסוים או מטופוס מסוים. אז בגרסות ישנות של C-Sharp, זה אפילו עוד לא היה pattern matching, זה הייתה רק בדיקה. ואם זה כן מסוג מסוים, אז אני יכול לעשות פה casting, עם עזרת as או בעזרת ממש casting explicitly, ואז אני יכול לגשת אל לינק, אל הפרופרטיז של הסטרינג, של האובייקט. בגרסות האחרונות של C-Sharp קיבלנו את ה-is pattern matching, או את ה-is pattern, ששם אני יכול לבדוק האם אובייקט הוא מסוג סטרינג למשל, ואם זה נכון, אז אני יכול, או אוטומטית, אני יכול להציע גם על משתנה. משתנה במקרה הזה הוא בשם str, והוא מסוג סטרינג. אז ברגע שאני עושה את זה, אני כבר יכול לרשת אל str ממש כסטרינג, אני לא צריך קאסטינג, לא צריך שום דבר, הכל בעצם נעשה בשבילי. ובסירפ 8 הלכו עם זה יותר קדימה, ופיתחו את זה טיפה יותר, שאם יש לי סטרינג, אז אני יכול לבדוק בעזרת is, האם הוא נל או לא נל. אם הוא לא נל, אז אני יכול אפילו להשוות פה עם כל מיני פרמטרים או עם כל מיני conditions. למשל, תעשה לי פה matching עם object, עם object הוא לא null, זאת אומרת אם יש לי פה אובייקט, וה-length של הסטרינג הוא באורך 10. או אם רציתי, יכולתי להגדיר את length כמשתנה, ואז אני יכול להגדיר את length ישירות. עכשיו כמובן שזה רקורסיבי, אני יכול להגדיר בצורה הזו פאטרן רקורסיביים, זאת אומרת, אם לינקס יהיה אובייקט מורכב, גם אותו הייתי יכול לפרק, אבל זה פיצ'ר שהתבסף בשרפ 8, והוא עוד תוספת ל-is. עכשיו, במקרה הזה, ה-is או לא is, הפאטרן לא מול טייפס, הוא מול אובייקט, הוא מול אקספרשן. אם נחזור טיפה אחורה ונבדוק מה היה לנו מול טייפים, אז הייתי יכול לעשות משהו כזה עם value types, נכון? וזה היה כזה סינטקס לא ממש יפה. אז בסינטקס 8, אני חושב, או ב-7, קיבלנו את האופציה לעשות את ה-matching מול value tuples בצורה הזו, ואני יכול להתעלם פה מהמשתנים, או שאני יכול לציין אותם, אם אני רוצה. אבל זה עדיין אומר שאני צריך ליצור אובייקט, ונושא את ה-matching מול אובייקט, ולא מול type מורכב. אז בשיר 9 קיבלנו את היכולת לבצע את המאצ'ינג מול טייפים שהם מורכבים יותר. אז למשל, בשיר 9 אני כבר יכול לעשות את המאצ'ינג על טייפס, על סטרינג, זאת אומרת, מועד, יש בקשה להגדיל את הפונטים, שלא אתה יכול לעשות את הזריז, כי הגדלתי את זה. זה מעולה, את העץ אין לך אפשרות בקלות, נכון? כן, את העץ אין לי, אבל גם את העץ הוא פחות רלוונטי. נכון, אבל אם יהיה משהו כזה, כי גם ב-ILSPY, אם יש משהו כזה, אז פשוט תעשה זום, כי אנשים לא רואים את הפונטים, תודה. הבנתי, אוקיי, קיבלתי. טוב, אז אני מקווה שהפונט פה גדול מספיק, מה שיש בעץ הוא פחות רלוונטי, זה רק שמות של קבצים. אז בצורה הזו, אני יכול לעשות את המאצ'ינג על טאפל, אבל כטייפס. לא כאובייקט, okay? ואני יכול אפילו לפתח את זה ולהשתמש בזה גם בסוויץ'. שימו לב, יש לי פה אובייקט, ובסוויץ'
אני לא רושם ערכים, אני רושם טייפים, case int, case string, case string builder, okay? אני יכול בעצם לעשות פה את המאצ'ינג על טייפס, שזה ממש מגניב, זה יכול להיות במקרים מסוימים די שימושי. הפאטרן הבא שאני רוצה לדבר עליו, שגם מתווסף בשיר 9, נקרא relational patterns. בואו נסתכל בדוגמה הזו, יש לי פונקציה שמחשבת הנחה לפי מחיר, אז אני יכול לכתוב את זה ב-if, או שאני יכול לכתוב את זה ב-switch, וזה סינטקס יותר קצר, יותר functionally, יותר expressiony, זה עם ה-switch expression, בסיר 8 שהתווסף, אבל שימו לב, אני רושם פה המון פעמים את ה-double p ואת ה-when p, זאת אומרת, יש לי פה המון דברים שחוזרים על עצמם, ובסיר 8 הוסיפו פיצ'ר מגניב, שאני יכול לוותר על הכפילות שיש לי פה. זאת אומרת, אני יכול לבצע משהו כזה. שימו לב, המאצ'ינג שלי הוא בעזרת האופרטורים של קטן, גדול, קטן שווה, גדול שווה וכדומה. את זה אני יכול לבצע על כל ה-built-in types, שכמו למשל int, double, byte וכדומה. וזה לא רק בסוויץ', אלא אפילו אני גם יכול ב-if, אוקיי? בוא נסחיל לדוגמה, אוקיי, אז נמשל פה, אבל בוא נראה דוגמה יותר טובה קצת, לא, לא נסחיל פה למשל, פה. אז אני רוצה לבדוק האם אות היא letter, האם היא בין A קטנה ל-Z קטנה, או בין A גדולה ל-Z גדולה. אז אני יכול בצורה הרגילה הזו, או שאני יכול להשתמש באופרטור, בפאטרן מאצ'ינג, ואז אני כותב פה is, ואחרי ה-is, אני חוטף פה את הפאטרן שלי. שימו לב, זה is גדול שווה a. זה לא is c גדול שווה a, אלא משירות גדול שווה a, ואני יכול להשתמש ב-and or ו-or, בשביל לעשות כאילו and ו-or על פאטרנים. זאת אומרת, זה ביטוי שמאחד כמה פאטרנים ביחד. אז c is, פאטרן אחד זה גדול שווה a, פאטרן שני זה קטן שווה z. או גדול שווה a גדולה, וקטן שווה זה גדולה. אני אפילו יכול גם לשים סוגריים, ואז זה יותר ברור מבחינה הזו, ואני יכול להציב פה כמה אורים וכמה אנדים שאני רוצה, בנוסף אני יכול גם להשתמש בנוט, אני יכול לבדוק אם משהו לא עונה על הפאטרן. עכשיו, איכן זה שימושי בפיצ'ר שאני מאוד אוהב. אם ממש מהר נדבר על איך מבצעים בדיקות נאלים ב-C#, אז ברוב המקרים אפשר לבצע בדיחת נל בצורה הזו, נכון? משהו שווה שווה נל. זה בעצם האופציה הדפולטיבית שכולם רושמים אותה. אבל זה אומר שאם אני עושה את זה ככה ומשתמש בשווה שווה, והאובייקט שיש לי מצד שמאל עושה אופרטור אוברלודינג ל-equals כפי שיש לי פה, אז אני לא בודק מול נל, אני בודק את זה מול המימוש של האופרטור אוברלודינג שלו. אז פה אני רוצה לבדוק אם אובייקט הוא נל, ואם אני עושה את זה, אני אקבל נל רפרנס אקספשן, כי המימוש שלי לשווה שווה לא היה חכם מספיק בשביל לטפל במקרים שפי 2 הוא נל. אז הבדיקה פה לנלביליות היא לא קנונית, אני לא בודק מול נל, אני עושה את זה גם מול הפרוטור אוברלודינג, אז איך אני בכל זאת יכול להתעלם מהפרוטור אוברלודינג? יש כמה שיטות, שיטה אחת היא להשתמש ב-equals או ב-reference equals, אבל זה המון קוד לכתוב. שיטה אחרת שהתווספה ב-C# 6, אני מאמין, היא בעזרת האופרטור is. אז אם משהו is null, זה התווסף ב-pattern matching, אני יכול לבצע פה את הבדיקה הזו, וזה ממש בדיקה מול הנליביליות של האובייקט, בלי קשר לאם יש לו אופרטור overloading, או אם אין לו אופרטור overloading. עכשיו, מה קורה אם אני רוצה את ההפך? אני לא רוצה אם הוא null, רוצה אם הוא לא null. אז יכולתי לבצע את זה גם בכמה דרכים, דרך אחת היא לבדוק אם is object, אבל בחלק מהמקרים זה פחות ברור לכולם, למי שלא רגיל לקרוא את הקוד או את הפאטרנים מהסוג הזה, וגם חלק מהכלים יזרקו פה warnings, כמו ReSharper למשל, כי הוא אומר שהוא בודק בעצם שזה ה-types, כל דבר ב-C# הוא type object, אז לפעמים תקבלו שם warnings משהו קוד analyzer, אז פחות מגניב. והאופציה השנייה שהתווספה ב-C#8 היא להגדיר פה אובייקט, סוג של property pattern, אבל אין לי אף property באמצע, אז רק בודק אם משהו נל או לא נל.
אבל שוב, זה, שוב, זה קצת יותר קשה לקריאה, למי שלא רגיל. אז בסישר 9, עם ה-and, or ו-not שקיבלתי, אני יכול לכתוב פה ממש object is not null. בצורה הזו אני עושה פה pattern matching, ואני בודק האם אובייקט הוא null או לא null, לפי מה שאני רוצה. אם אני חושב פה not, אז הוא not null, ואם אני עושה את זה ככה, אז אני יכול לבדוק אם הוא, null. אז ממש ממש מגניב, ואני מאוד שמח בשביל הפיצ'ר הזה. אז זה כאילו, אז יש פה המון המון חידושים בכל מה שנוגע ל-pattern matching. שאר הפיצ'רים הם יותר קטנים, למשל יש את הפיצ'ר הזה. בוא נבדוק רגע, בוא נראה את הקוד הזה. יש לי פה person, אותו person שאנחנו דיברנו עליו בכל הדוגמאות שלי. אז אני צריך לציין את הטיפוס של person, גם מצד שמאל, גם מצד ימין, ויש פה נכון כפילות. זאת אומרת, אני יודע שזה person כי קראתי את מה שיש לי מצד שמאל, אבל אני בכל זאת מציין את זה פה. אז הפיצ'ר החדש של C-Sharp 9 הוא שאני יכול לוותר על מה שיש לי מצד ימין. זאת אומרת, כל עוד הטיפוס ידוע בזמן קומפילציה, והקומפיילר מודע לטיפוס, וגם כמובן שיש לי קונסטרקטורים שעונים על כל התנאים האלה, אני יכול להשמיט את השם של הטיפוס שיש לי מצד ימין. זה די דומה לבר, אבל בבר הייתי משמיט את מה שיש לי מצד שמאל, עכשיו אני משמיט את מה שיש לי מצד ימין. אבל זה שימושי בכל מיני מקרים שבר היה פחות שימושי בהם. למשל, ב-arrays. אני רוצה ליצור array ולהגדיר כמה מופעים של האובייקט הזה. אז לא יכולתי להשתמש פה בבר, כן? כי אני עדיין צריך לכתוב פה person בכל מקום. עכשיו אני לא חייב, כי הקומפיילר יכול לדעת שאני רוצה persons, יש לי את זה פה. וכמובן שאם יש לי נניח dictionary, שזה מקרה dictionary או טיפוס אחר עם המון generic parameters, אז זה המון דברים שצריכים לכתוב. גם היום, גם עכשיו אני יכול להשתמש ב-new. אז אני יכול לכתוב פה את כל השם, או לקיצור רק new. ואני יכול אפילו לקרוא להעמסות שונות, אז new 10, הוא יקרא לקונסטרקטור של דיקשנרי, שמקבל int capacity, וכמובן שאני יכול עדיין להשתמש בקולקשן initializer של דיקשנרי, ולהוסיף גם values. אז אני מקבל כל הדברים האלה ממש בחינם, וזה יכול לקצר המון, רק שימו לב שבמקרים מסוימים, זה כן יכול להיות פחות קרי, אז תשתמשו בזה, היכן שזה הגיוני, וכאן שזה קרי, וכאן שזה בדיוק כמו ור, להשתמש בזה, היכן שברור מה הטיפוס. הפיצ'ר הבא שאני רוצה לדבר עליו, הוא גם די קטן, הוא לגבי הגט אנומרטור. אז אם יש לי פה groups, שבעצם רשימה של persons, ואני רוצה להדפיס אותם, אבל אני לא יכול לעבור עליהם ב-for each, אז איך אני כן יכול לגרום לגרופ לעבוד ב-for each? אני יכול למשל לממש את i-numerable. ברגע שאני עושה את זה, אז אני יכול לעבור עליו ב-for each. אבל יש פה אגב משהו, ניואנס מאוד מגניב, זה ש-for each לא חייב i-numerable פשוט שהוא יוכל לעבוד, אלא עובד עם duck typing, היסטורית בשביל backward compatibility. זאת אומרת שאני יכול להשמיט פה את i-numerable, וכל עוד הטיפוס שלי יש לו פונקציה בשם get-numerator שמחזירה i-numerator, אני יכול לעבור עליו for each, okay? זה יעבוד. אבל מה קורה אם אני לא יכול לערוך שינויים בגרופ? אולי כי גרופ הוא מ-assembly אחר, או אני לא רוצה לערוך בשינויים, אז מה שהתבסף בסישר 9, זה את היכולת להוסיף את ה-get-numerator כ-extension method. אם אני עושה את זה, אז גם עכשיו זה יעבוד לי עם for each. שזה פיצ'ר נורא נורא קטן, אבל נורא נורא חמוד, ואני די מחבב אותו. זה אגב, מזכיר מה שאפשר לעשות, נניח ב-async await, אני יכול לבצע await על כל דבר שעונה על תנאים מסוימים, וגם שם אני יכול להוסיף extension methods. אז זה ממש ממש נחמד. כנ"ל ל-deconstruct, עם value deconstruction. בשביל הפיצ'ר הבא, אני אעשה אותו ב-Visual Studio, אוקיי? אז בואו נסתכל על הדוגמה הזו, יש לי פה אינטרפייס בשם iCode Parser, ויש לי פה שני מימושים שלו, Compiler ו-Interpreter, ובמיין שלי אני בודק תנאי, ועם אופרטור טרינרי, ואם התנאי מתקיים, אז אני יוצר אובייקט מסוג Compiler, ואם הוא לא מתקיים, אז אני יוצר אובייקט מסוג Interpreter.
אבל זה לא מתקמפל. זה לא מתקמפל, כי הקומפיילר לא בוחן את מה שיש לי מצד שמאל, אלא הוא בוחן את הטיפוס הישיר של הערכים שרשמתי לו בתנאי. אז איך אני יכול לגרום לזה לעבוד? אני יכול למשל לכתוב פה iCode Parser, וברגע שאני מוצא את זה לאחד מהם, אז התחיל להתקמפל. נו, למה זה לא מתקמפל? רגע, זה אמור להתקמפל. אוקיי, זה אמור לעבוד. מה אני מפספס פה? לא משנה, אני מפספס פה, יכול להיות שיעביר סטודיו לגב לא משהו, אבל אני מפספס פה משהו, אבל בעיקרון, ברגע שאני אעשה משהו כזה, זה אמור לעבוד וזה אמור להתחיל להתקמפל. הפיצ'ר של סדר 9 זה לחסוך לי בעצם את מה שיש לי פה, אוקיי? ואני יכול לשירות, לכתוב את זה בצורה הזו. זאת אומרת, הפיצ'ר חדש בעצם אומר לי שהקומפיילר יתחיל כבר להסתכל על הערך שיש לי פה, ואם הטיפוסים שיש לי פה הם לא שווים, אז הוא בעצם ישווה לי עם מה שיש פה. אז זה לא עבד, כי Visual Studio נדפק כנראה, או הרישופר לפחות, okay? כי זה עדיין מפריביו הרישופר אגב, לסירפ 9. הפיצ'ר הבא שאני רוצה לדבר עליו, זה אם נסתכל רגע על דוגמה שיש... מועד, כן. אנחנו אחרי הזמן, אז בוא תסכם פחות או יותר, okay. בסדר? סבא, כן, סיכום, אוקיי, אז פיצ'ר האחרון ממש בכמה שניות, אז אני יכול עכשיו בסטודיו לחסוך את כל מה שיש לי פה, ואני יכול בעיקרון לכתוב את זה בצורה הזו. בעצם אני יכול קובץ אחד בתוכנית שכל מה שיש לי בין יוזינג לבין הפונקציות זה יהיה בתוך המיין. זאת אומרת אני יכול כבר לוותר על המיין, לכתוב את זה כסקריפט. טוב, אז נחזור למצגת. אז אלו הפיצ'רים שהכי מגניבים אותי לפחות ב-Sharp 9. ואם אתם רוצים לקרוא עוד וללמוד עוד, אז יש פה לינקים, אתם יכולים גם לראות למטה את הרשימה של הפיצ'רים שהתווספו בגרסה הבאה של C-Sharp. ואם אתם רוצים לקרוא יותר על C-Sharp ולדוק איך דברים עובדים, אז Sharp Lab זה כלי ממש ממש מגניב. וזהו. שאלה אחת לסיום, יהיו עוד המון שאלות ואנשים, אתם יכולים למצוא את מועד גם בטוויטר וגם בכל, לשלוח לו מייל וכן הלאה ולדבר איתו הלאה. שאלה אחת, מה מצפה לנו ב-C-Sharp 10? אז המון המון, לא המון, אבל פיצ'רים ממש מגניבים. למשל, אפשר לראות פה את כל הפיצ'רים שכרגע עובדים עליהם לגרסה הבאה, יש פה כל מיני הצעות. אני אבל, בלי קשר למה שכתוב פה, יש כבר הצעות שהן עדיין לא חלק מהרשימה שפה, שאני נורא אוהב. למשל דיברנו על היכולת להוסיף את GetEnumerator כ-Extension Method, אז אני רוצה את זה למשל ל-iDisposables, אני רוצה להוסיף פונקציה דיספוז לאובייקטים קיימים, ושאני אוכל להשתמש ב-Using, אני ממש רוצה את הפיצ'ר הזה, ואני מקווה שהם מוסיף אותו מתישהו. מעולה, תודה רבה למועד, אנחנו עכשיו יוצאים להפסקה, אנחנו חוזרים ב-11:15 באותו שידור, אנחנו לא סוגרים את השידור, לדבר על מייקרו פרונטנדס with Blazor, אז תשתו משהו ותחזרו. תודה רבה למועד על ההרצאה המצוינת, כמובן. בכיף, בכיף.